שלום חברים, היום אני אראה לכם איך לפתוח סרבר במיינקראפט. אתם צריכים להיכנס לאתר מיינקראפט, לאתר בית שלהם, וכשאתם נכנסים מופיע לכם הציור הזה. מתחת לציור יש לכם Buy Now, Play Minecraft, in Browser Download, Play Classic, Single Player או Multiplayer. אתם לוחצים על Download. כשאתם לוחצים על Download יש לכם 3 כותרות: Download, Minecraft for Windows ו-Multiplayer Server. כמובן למי שאין מיינקראפט צריך להוריד מיינקראפט. השיטה הכי פשוטה זה להוריד המיינקראפט מהאתר שלהם. אז למי שאין, שיוריד. ובשביל מי שיש לו ורוצה לפתוח סרבר למיינקראפט פרוץ ולא לפרוץ, צריך להוריד את הקובץ הזה. זה הקובץ הראשון אחרי הכותרת מולטיפלייר סרבר. אתם לוחצים, מורידים אותו. עכשיו, הכי טוב זה להוריד אותו לתיקייה. תפתחו תיקייה שקוראים לה סרבר לדוגמה. אתם יכולים לקרוא לה איך שבא לה, אבל אני מעדיפה שתקראו לה סרבר. עכשיו, אתם לוקחים את המיינקראפט סרבר ומכניסים אותו לסרבר ושומרים אותו שם. וההורדה הסתיימה, ואתם לא עושים מפעיל, אתם עושים סגור, שלא יוצא לכם תקלה. עכשיו כשהתוכנה נשמרה לכם בתיקייה של הסרבר, אתם נכנסים אליה, עושים מפעיל, ויוצא לכם מין חלון כזה. אתם צריכים להביא לזה להתאם, כי זה בינתיים יתרון לכם את כל מה שאתם צריכים לסרב, את כל הדפים המיוחדים. כשזה מגיע ל-97 זה ניתן, זה לא ניתן עד 100%. אוקיי, זה הגיע. כשזה כותב לכם את המשפט הארוך הזה, אתם כותבים סטופ, בלי סלאש, בלי כלום, פשוט סטופ. זה עושה לכם סטופינג סרבר, סייבינג צ'אנקס, ואז צריך לחכות קצת. הנה. עכשיו, כמו ששמתם לב, יש פה כל מיני תיקיות של סרבר. Word, Bind IPs, Bind Players, Ops, Server, Server, Whitelist. אוקיי, יש לכם 2 סרברים, תיכנסו לאחד מהם. אם יהיה לכם משהו כזה, שזה עושה לכם את המספרים האלה של הטעינה של הסרבר, זה לא זה. אתם צריכים להיכנס לסרבר השני. בסרבר השני יש לכם את כל מה שצריך. זאת אומרת, word name, איך אתם רוצים שיקראו לעולם שלכם. נגיד, אני רוצה שיקראו לו ליאור, אוקיי? סורי. אני רוצה שיקראו לו ככה. עכשיו, הכי חשוב זה סרבר IP. בשביל סרבר IP אתם צריכים המאצ'י. תורידו המאצ'י, תדליקו, ויש לכם פה את הסרבר IP. אבל, בשביל שתהיה לכם רשת, אם אתם רוצים ששחקנים לא פרוצים ייכנסו לסרבר שלכם, אתם צריכים לעשות רשת, יצירת רשת חדשה. אתם כותבים איזה שם, ליאור איון לדוגמה, ואתם כותבים סיסמה, נגיד 1, 2, 3. אתם עושים יצירה, הנה בבקשה יצרתי. ואחר כך אתם במקום להעתיק כל שנייה, לחזור להעתיק את ה-IP, יש דרך קלה. אתם לוחצים מקש ימיני ויוצא לכם 2 אפשרויות. אתם לוחצים על האפשרות הראשונה, ואז אתם עושים סרבר IP, עושים הדבק, והנה ה-IP שלכם. עכשיו, יש לכם פה spawn animals אם אתם רוצים חיות. אם אתם לא רוצים חיות בעולם, תעשו false, זה לא כולל זומבי. אונליין מוד זה חשוב. אם אתם רוצים
פרוצים הצליחו להיכנס לסרבר, אתם צריכים לעשות את זה פלס. כי אם זה עומד על טרו, אף אחד לא יכול להיכנס חוץ מאלה שיש להם מקורי. אז אני נגיד רוצה שאני אכנס, בגלל שלי אין מקורי, ואני רוצה. PvP זה אם אתם רוצים מכות. אני לדוגמה לא אוהבת מכות, כי כשעושים סרוויבור, אז יש אנשים מגעילים שהורגים. גיימוד. גיימוד אתם יכולים לעשות את זה אחד, שזה יהיה על קרביים, אבל אני מעדיפה שזה יהיה סרוויבור, אז שישאר 0. מקס פליירס זה כמה אנשים אתם רוצים. אני לדוגמה רוצה 5 אנשים, כי זה פחות להגיע מזה טוב. ספאון מונסטר זה אם אתם רוצים מפלצות. אני לא אוהבת מפלצות, אז אני עושה פלס. אוקיי. זה כל מה שאתם צריכים לדעת. כל שאר הדברים לא כדאי לכם לגעת. אחרי שסיימתם, אתם עושים שמור, וככה, יוצאים. כשסיימתם, גם עם המאמצ'י, גם עם הסרבר, כאן אתם יכולים לשים אדמינים באופס. אתם נכנסים לאופס וכותבים נגיד את השם שלכם. כתבתי שם, כן? השם, זהו. כתבנו את השם. וזהו. עכשיו, בשביל שהסרבר יפעל, אתם צריכים להדליק אותו. אתם עוד פעם נכנסים לאותה תוכנה, זה לא ייתן לכם מחדש. שכן. אוקיי, רואים? זה נטען. הסרבר נטען, ועכשיו הסרבר עובד. אתם נכנסים לסרבר, למיינקראפט. רגע. אתם נכנסים למיינקראפט. והנה הסרבר. אתם צריכים לכתוב אותו, אבל הסרבר שלי כבר פתוח. ואתם נכנסים. כל שאר החברים שלכם ייכנסו ותהנו ביחד. תודה שראיתם. ביי.